לקחתי את אלכס ליום צילומים יחד איתי, הפקתי קליפ ענק, מושקע על עמודת צ'יימס. חלק מהעבודה פה הייתה גם לקחת מצלמת רחב שתעשה כל מיני נקודות מיוחדות, כל מיני וזוויות מיוחדות, דברים שרק הרחב יודע לעשות. אלכס ממש נתן לי את העבודה, מצודרת, מדויקת, עשינו וואו על כמה שוטים שזה היה מדהים. מבחינתי, גם הבחירה בו, הילדים, החיבור שלו איתם, הסבלנות, היו פה דברים שבאמת דרשו המון המון סבלנות, ואלכס נתן את זה בלב רחב כמו שצריך, ואנחנו, גם המפיקה וגם אני, שהייתי אמון פה על כל הבימוי ועל כל ההפקה הגדולה, רוצים להגיד לך תודה, היה אחלה, אני בטוח שאנחנו נתראה בעתיד, ואם לא בחרתם עדיין באלכס, עכשיו תוכלו לבחור. תודה.